איזה בעל חיים יכול להאביק את הכלנית אשר בתמונה? לכל פרח יש מאפיינים מסוימים שמושכים אליו בעלי חיים ספציפיים. ישנם הרבה בעלי חיים בטבע אשר מבצעים את ההאבקה בפרחים. הם אינם עושים זאת בכוונה, הם רוצים לקבל פרס, כמו צוף או מקום לישון. כל בעל חיים יבחר בפרח מסוים שמתאים לו. לחיפושית למשל יש שיניים, מהן צוותות קצרות. היא תבחר בפרחים שטוחים ופתוחים כדי שיהיה לה קל להגיע לצוף. הדבורה אוהבת את הצוף וגם הרבה גרגירי אבקה, והיא אוכלת אותם בעזרת לסתות. לכן, גם הדבורה תבחר בפרח שטוח ופתוח, אך היא גם תרצה הרבה אבקה. לפרפר יש לשון ארוכה, והוא יכול להגיע למקומות בפרח בהם יש צוף, שבעלי חיים אחרים אינם יכולים להגיע אליהם. לכן הפרפרים יבחרו בפרחים צינוריים שמכילים מעט צוף. ציפורים מסוימות, למשל צופית, יש מקור ארוך והן שותות את צוף הפרח, ומאחר ואין להם חוש ריח, הן יבחרו בפרחים צבעוניים וצינוריים. עובדה מעניינת היא שיש צמחים שמושכים בעלי חיים ובעצם מרמים אותם לחשוב שהם צמח אחר ושיש לו צוף להציע. בתמונה נמצא הסחלב המצויר שמתחפש לזמומית מצויה. ועכשיו תחשבו אתם, לפי כל מה שלמדנו, אילו בעלי חיים ירצו להאביק את הכלנית?